עכשיו נדבר על גזענות במערכת הבריאות. זה קורה גם שם לצערנו. במשך שנה פעלה במשרד הבריאות ועדה מיוחדת למיגור הגזענות, האפליה וההדרה, ואתמול הוגשו ההמלצות של הוועדה הזו, והן נוגעות גם לשורה של פרשיות עבר, בהן פרשת ילדי תימן, פרשת מנות הדם של בני הקהילה האתיופית, פרשת הגזזת, עוד שורה של פרשות, ומי שעמד בראש הוועדה הזו הוא הפרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות. שלום לך, פרופסור גרוטו. משפט מעניין שאני קורא, נדמה לי בהקדמה שאתה כתבת בדוח הזה, הגזענות הורגת? זה היה המונח שהשתמשת בו? לא בדיוק, הגזענות פוגעת בבריאות. זאת אומרת, זה אחד המסרים העיקריים שרצינו להעביר. מעבר לעובדה שחשוב לעסוק במניעת גזענות באופן כללי, אנחנו גם יודעים שזה גילויים של גזענות, גם בין אם זה בתוך מערכת הבריאות או מחוץ למערכת הבריאות, פשוט מקצרת את החיים, גורמת למחלות שונות. כי אתה יודע, לכאורה אנחנו מסתכלים על מערכת שאנחנו רוצים להאמין, רופאים, אנשי צוות רפואיים, מסתכלים על כל המשימה הזו, אדם הוא אדם הוא אדם, ללא הבדל של צבע, ללא הבדל של מין, והנה אנחנו רואים שהדברים האלה קיימים גם שם. אז זה חלק, זה שני תהליכים. חלק מהדברים שהם ככה, הם באמת קורים שאנשים אולי בתוך איזה כוונה או משהו כזה, או שחושבים על האחר או לא מקבלים את האחר, וחלק מהדברים זה ממש נמצא בתת מודע שלנו, וזה תהליך שגם אני בעצמי וחברי הוועדה שהיו חברים איתי עברנו באופן ממש עמוק, שנכנסנו, זאת אומרת, השאלה הראשונה שאלתי, לא מאמין שיש גזענות בתוך מערכת הבריאות, ולאט לאט גם ראינו את העדויות וגם נחשפנו לדברים, וגם פתאום מסתכל אפילו על עצמך ואומר, הנה פה אני ככה חושב באיזשהו צורה כזאת של מישהו רק בגלל שצבע העור שלו. אני רוצה להראות דוגמה אחת שהיא לא הכי קשה, אני מודה, בין כל הדוגמאות שקיימות בדוח, אבל היא קיימת על אותם שני ילדים שמגיעים לחדר מיון עם פגיעה בנסיבות דומות. ילד אחד הוא ילד כהה עור, ילד שני מה שמוגדר לבן, ואתה רואה את התגובות השונות של המערכת, שאותו ילד יוצא בסיום הטיפול עם סוכריה ובלון ביד, והילד השני כהאור יוצא משם עם מכתב לשירותי פקיד הסעד לחוק הנוער, כאילו ההורים שלו פגעו בו לכאורה, כששניהם, אנחנו יודעים, נפגעו באותן נסיבות. אז זהו, זה דוגמה, וככה באיזשהו מחשבות שיש לנו לפעמים בתוך המערכת, וזה דברים ברמה האישית יותר אולי, וזה נקודה אחת שבאמת אנחנו רואים, וזו דוגמה למצב שהוא גזענות באמת, שבאמת אני חושב שאנשים גם לא חשבו על זה, זאת אומרת, הם לא חושבים על זה שהם התנהגו בגזענות, אבל זה איזשהו מניטייה שלנו להכניס את האנשים לתוך משבצות וקוביות. אבל זה רק חלק אחד מהעניין, חלק השני זה יותר ברמה של הגזענות המוסדית שהגדרנו אותה, שבעצם מתייחסת גם לפרשות שהיו בעבר וגם לפרשות שקורות היום או שעדיין נמשכות היום. אז הזכרנו חלק מפרשיות העבר, פרשיות מאוד מפורסמות, פרשת ילדי תימן שעדיין פתוחה, אנחנו יודעים, ונידונה בימים האלה, ופרשת הגזזת, ופרשת מנות הדם של בני הקהילה האתיופית, תעלו את הרשימה, חברים, ובכל הפרשות האלה, איזה שינוי אתה רוצה להביא במסגרת הוועדה הזאת? מה עוד אפשר לעשות בסיפורים הכואבים האלה שעוד לא עשינו? אז יש שני דברים. אחד זה הלקח קדימה, זאת אומרת, מה אנחנו יכולים לעשות קדימה, כשבאמת אנחנו מסתכלים, שאנחנו מנהלים מדיניות של בריאות הציבור, אז מסתכלים קודם כל, זאת אומרת, אנחנו כרופאים או אנשי מדע, מסתכלים על הצדדים של הסיכון הבריאותי, שלמשל מה יקרה אם יוצא אתיופיה או מי שנולד באתיופיה, למשל יתרום דם, יכול להיות שיש לזה סיכון, יכול להיות שלא, מסתכלים על זה. והמסר המרכזי אומר, יש פה עוד דברים, צריך להסתכל גם מה קורה לאנשים האלה שאנחנו אומרים להם לא לתרום דם, ומעניין, זאת אומרת, באותו עניין, באותו הקשר, אם אותו אדם יליד אתיופיה הולך לתרום באנגליה או בארצות הברית, היום מקבל, ובארץ לא יכול לתרום, אז זה היה מצב אבסורדי בהיבט הזה, ופתרנו אותו. אבל המסך השני הוא שזה לא מספיק רק לשנות את המדיון, צריך לעשות איזשהו תהליך שהכרה שהיה פה איזשהו, כי למרות שאנחנו כאנשי מערכת הבריאות, גם שהיינו בצד השני אולי והרגשנו שאנחנו עושים מעשה נכון, ואם מישהו אחר נפגע כקהילה, לא כפרט,
אז כנראה שצריך לעשות איזשהו תהליך של איחוי, ריפוי, הכרה אפילו שהיה פה איזשהו עניין, וזה חלק מהדברים שצריך לעשות. אפילו בגזזת, למשל, יש הכרה ויש פיצוי, כן. אבל לא לקחה אחריות על העניין הזה, זאת אומרת, על ידי המדינה בצורה רשמית, זאת אומרת, כצורה של סליחה, או שעשינו משהו לא, אולי לא טוב, או ש... אגב, יש בדוח גם מקרים, ואתם גם עוסקים בזה, שגם אנשי מערכת הבריאות נופלים קורבן לגזענות כזאת. נכון, זה גם בצד השני, חשוב לזכור, ובאמת יש גם גזענות כלפי מטפלים. ראינו לא ולא מעט, אנחנו גם התחלנו, מהרגע שהוועדה התחילה לפעול, התחילו להגיע תלונות, גם למשל של מטפלים, היה לנו מקרה של אחות, גם ממוצא אתיופי, שמישהו אמר, אני לא מוכנה שתטפלי בי, ודברים מהסוג הזה, זאת אומרת, גם שם אנחנו רואים את זה. זה מערכת שבאמת, זה בניגוד למערכת החינוך אולי, שיש מערכות נפרדות, חינוך ערבי, חינוך יהודי, זאת אומרת, כל המסגרת היא בנפרד. פה אנחנו במערכת הבריאות מתערבבים, ויש לפעמים חיכוכים כאלה שגורמים לתופעות האלה. אמרת, פרופסור גרוטו, בתחילת השיחה הזאת, שגם אתה בעצמך עברת איזשהו תהליך אישי תוך כדי העבודה הזו, ואתה יוצא בסיומו של הדוח הזה עם איזושהי מידה של אופטימיות. אנחנו יכולים לעקור את הגזענות הזאת, לפחות מהמערכת הזאת שאתה מתערב. אז אני חושב שמערכת הבריאות היא, בסופו של יום, יש לה קודם כל הרבה מאוד דוגמאות טובות של נקרא לזה דו-קיום, או אפילו רב-קיום, כי אנחנו לא מדברים דווקא רק יהודים ערבים, יש הרבה מאוד, זאת אומרת, ממדים שגם חרדים וחילונים, שהזכרתם זה קודם, וזאת אומרת, כל מיני, יש באמת מפגשים כאלה, וזה מקום שהרבה הצוות עובד ביחד, לפעמים יש צוותים מעורבים, כמובן, וגם הקהל נפגש, ולכן יש, זה מקום טוב בשביל לעשות בו עבודה, שאולי יכולה גם לצאת החוצה ולהשפיע על כלל החברה. פרופסור איתמר גרוטו, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה, תודה רבה לך. תודה רבה, לילה טוב.